הנה יש שם בנים. אפשר להצטרף לחבורה. רק הבלונדית. כוכבית נוי עוזבת כוכבית. כוכבית ליאן הולכת אחרי הכוכבית. הנה את. רוצה מרדר. כן. כנסי למרדר. כוכבית נכנסות למרדר כוכבית. יש שם כפתור. תלחצי. לחצתי. זה מראה לי משחק. תיכנסי אליו. טוב. איפה אנחנו? לא יודעת. בואי נכיר את המפה. טוב. חלק 3 ב-30 לייקים.